קהל נכבד, היום יום רביעי, 5 בינואר 2022, ג' בשבט תשפ"ב. ברוכים הבאים. לפני שנתחיל, שלוש הערות חשובות. אנא סגרו טלפונים ניידים, אנא הקפידו על מסכות פה ואף בכל מהלך הכינוס. האירוע יתקיים בשפה האנגלית. אלה מכם שאין לו מכשיר תרגום, יש בכניסה אפשרות לקבל אוזניות. אנחנו מבקשים להתחיל. הוועידה המשפטית הבינלאומית של הארגון הבינלאומי לעצמאות השופטים מציינת היום במושב חגיגי בירושלים 40 שנות מחקר ופעילות למען עצמאות מערכת המשפט. ערב טוב ושלום לכם, האנשים באולם והאנשים הצופים בנו בזום בארץ וברחבי העולם. Those of you who are watching us through Zoom, please choose the button Hebrew or English on your screen. Thank you. ערב טוב, שלום רב לכם. אני אליהו בן און, ואני מתכבד ונרגש להיות המנחה של המושב החגיגי הזה. קהל נכבד, לפני כ-40 שנה, בשנת 1981, התכנסה בפעם הראשונה כאן, באוניברסיטה העברית בהר הצופים בירושלים, הוועידה הבינלאומית הראשונה לעצמאות השופטים. השבוע, אתמול, היום וגם מחר, עשרות משפטנים, שופטים וחוקרים בכירים מהעולם ומהארץ שוב התכנסו לוועידה הבינלאומית לעצמאות שופטים, בראשי תיבות באנגלית JIWP, הארגון הבינלאומי לעצמאות שופטים ושלום עולמי, International Association of Judicial Independence and World Peace. הוועידה נערכת כאן על ידי הארגון הבינלאומי בשיתוף הפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית בראשות הדיקנית הפרופסור דפנה לוינסון-זמיר, אוניברסיטת קלרמונט מקנה בקליפורניה בראשות הנשיא הירום צ'ודוש, ולשכת עורכי הדין בישראל ובראשה העורך דין אבי חימי. במושב המיוחד הזה היום לציון 40 שנות פעילות למען עצמאות השופטים נקדיש דברים והרצאות לציון מלאות 75 שנה לפרופסור שמעון שטרית ולעשרות שנות הוראה ומחקר של הפרופסור שטרית בפקולטה למשפטים בירושלים. אפשר לתת מחיאות כפיים כבר עכשיו. הארגון הבינלאומי לעצמאות שופטים ושלום עולמי הינו אחד מהארגונים הבינלאומיים היוקרתיים בעולם, המאגד בתוכו עורכי דין, שופטים ומומחי משפט מכל קצות הגלובוס. עבודת הארגון מתמקדת בניסוח סטנדרטים בינלאומיים לעצמאות שיפוטית, תמיכה בתרבות של עצמאות שיפוטית בעולם וקידום אידיאלים של שלום, דמוקרטיה וחירות על ידי שימור וחיזוק עצמאות השופטים בכל המישורים השונים. הארגון מחזיק בגישה שעצמאות שיפוטית הינה הבסיס לחירות ודמוקרטיה. הפרופסור שמעון שטרית, נשיא ומייסד JIWP, מדגיש כי הארגון הבינלאומי מקדם 5 נושאים עיקריים: כנסים, מחקרים, פרסום ספרים, ניסוח אמות מידה לעצמאות שיפוטית וסיוע לשופטים ברחבי העולם במצבים מאתגרים בארצות כמו טורקיה, פקיסטן, פולין ועוד. ביוזמת פרופסור שמעון שטרית נערכו עשרות כנסים בארצות הברית, במוסקבה, בהונג קונג, בווינה, בספרד ועוד. במהלך השנים פורסמו עשרות מחקרים וכן 5 כרכים בסדרת העצמאות השיפוטית משנת 1985 ועד 2021. המחבר הראשי והעורך של כל הפרסומים האלה הוא חברנו היקר שמעון שטרית.
הפרופסור שטרית הוא מופקד הקתדרה למשפט ציבורי ובינלאומי בפקולטה למשפטים כאן באוניברסיטה בירושלים, פרופסור אמריטוס, ממשיך בפעילותו במלוא החריצות. הוא גם מכהן כחבר האקדמיה המלכותית למדעים בבלגיה, והוא נשיא הארגון הבינלאומי לעצמאות שופטים. פרופסור שטרית כידוע לכולנו כיהן בתפקידים ממלכתיים בכירים בכנסת ישראל, בממשלות ישראל ובעיריית ירושלים. עוד נאמר ששטרית רשם תרומה יוצאת דופן לדמוקרטיה בזמננו. הוא הכניס שינויים דרמטיים בתפיסה של מערכת השפיטה. הוא ביסס בהצלחה את התיאוריות המשפטיות החדשניות על עצמאות שיפוטית, המבוססות על מחקר פורץ דרך כאבן יסוד חיוני של החברה הדמוקרטית החופשית. התיאוריות המשפטיות החדשניות שלו, לרבות על העצמאות המוסדית של הרשות השופטת כאורגן חוקתי, אומצו על ידי בתי משפט עליונים ברחבי העולם, כל זאת בפסקי דין מובילים רבים בקנדה, באנגליה, הודו, אוסטרליה, ניו זילנד ותחומי שיפוט אחרים. פעילותו המחקרית של הפרופסור שמעון שטרית כמשפטן משתרעת על תרבויות משפטיות ומערכות ממשל שונות, לרבות אירופה, סין, הודו, אנגליה וקנדה. שמעון שטרית מסייע לשופטים באופן פעיל נגד הפרות של עצמאות הרשות השופטת על ידי התערבות של הרשות המחוקקת והמבצעת במקומות רבים בעולם, לרבות בית המשפט העליון של פקיסטן בשנת 2006, מערכת המשפט במצרים ב-2012, וכן בפולין, הונגריה וטורקיה. חשוב להדגיש, שמעון שטרית פרסם 27 ספרים ו-140 מאמרים. ספריו פורסמו בבמות יוקרתיות, כולל אוקספורד, קיימברידג', בריל, דה גרויטר ועוד. בשנה האחרונה, 2021, התפרסמו שני ספרים חדשים בהוצאת בריל ודה גרויטר, וב-2018 התפרסם ספרו האחרון בעברית על הממשלה בסדרת הפירוש לחוקי היסוד בעריכת יצחק זמיר. מחקריו וספריו עוסקים בתחום המשפט הציבורי ובתחום מערכת השפיטה. קהל נכבד, התכנסנו היום במושב החגיגי הזה לשמוע דברים גם על עבודתו וגם על עשייתו המדהימה של שמעון חברנו היקר. אנחנו פותחים עכשיו עם זמרת, אני מתכבד להזמין לבמה את הזמרת הבינלאומית, איילת כהן. איילת כהן היא ילידת ירושלים, בוגרת האקדמיה למוסיקה בירושלים, תואר שני בסן פרנסיסקו, הופיעה ברחבי העולם עם תזמורות, אופרות בחול ואופרה ישראלית. איילת תשאיר לנו עכשיו את השיר עוד לא תאמו, כל פלאייך, מילים של יורם תהרלב, לחן של רמי קליינשטיין. איילת, בבקשה. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה. קבליני אל שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שעריך, אבוא במודיה. בצל עצי החורש, הרחק מאור דבנה כמו שורש אל לב האדמה, אל מעיינות הסדורה, אל בארות התור, מולדת ללא תואר וצועני יתום. עוד לא תמו כל פלאייך, עוד הזמר לא שם, ליבי מכה עם ליל ולוחש לו בלב, עד ליעד
תודה לאיילת כהן, היא תשוב אלינו בהמשך. קהל נכבד, אנחנו מתחילים בברכות החמות, ואני מתכבד להזמין את המערכת שלנו, הפרופסור דפנה לוינסון-זמיר, דיקנית הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור זמיר, בבקשה. Dear participants, guests, and friends, it is my honor and pleasure to welcome you to the Hebrew University. It will not surprise you if I say that we are living in very challenging times. The COVID-19 pandemic has changed our lives and our ability to participate in activities that we have taken for granted, such as meeting face to face, to engage in academic discussions and social conversations. Therefore, I want to thank everyone present today for having overcome the burdens and inconveniences of attending in person. I am particularly honored to open this festive session, which celebrates the 40th anniversary of the Judicial Independence Conference and the 75th anniversary of my dear and esteemed colleague, Professor Shimon Shetreet. The importance of the missions of the International Association of Judicial Independence and World Peace cannot be exaggerated. Promoting judicial independence is crucial for democracy and for safeguarding people's rights and welfare. The association's success in drafting an international code of standards of judicial independence and in bringing together leading academics, judges, and practitioners from around the globe to its annual conference are truly remarkable. As this is the second day of the conference, you have surely heard many fascinating presentations. I want to dedicate my short remarks today to my teacher and colleague, Professor Shimon Shetreet. Dear Shimon, you have led an outstanding and inspiring career. Indeed, your accomplishments are enough to fill not one, but several careers, as your contributions are not limited to academia, but extend to the public sphere. Shimon has shined from an early age. At the age of 13, he already won the International Bible Contest for Youth. He completed his bachelor and master degrees at the Hebrew University with distinction and clerked for Justice Alfred Vitkon of the Israeli Supreme Court. Following the completion of his PhD at the University of Chicago, Shimon joined our faculty. Shimon has gained international reputation as a leading expert in the field of administrative and constitutional law, with special focus on the judiciary and judicial independence. No wonder that he was elected president of the Association of Judicial Independence and World Peace. An extremely prolific scholar, he has written or co-edited close to 30 books and over 130 articles. His work is cited not only in academic publications, but also by courts across the globe. But Shimon was not content with staying in the ivory tower of academia. He played many important roles in the public sphere as well. I will mention only a few highlights. After serving as a member of parliament in important Knesset committees, such as the Constitution, Law and Justice Committee and the Finance Committee, Shimon was appointed to diverse ministerial roles: Minister of Economy, Minister of Science and Technology, and Minister of Religious Affairs. Among other things, he initiated a reform in the guarantee law, promoted children's technological education with the Computer for Every Child project, and advanced women's rights and the right to secular burial. I could go on, but I must leave time for our next speakers. I will end, Shimon, by wishing you many more fruitful years of good health, accomplishments, and happiness. Thank you for your attention, and enjoy the rest of the conference. תודה לדיקנית הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, הפרופסור דפנה לוינסון-זמיר.
ועכשיו אנחנו נשמע ברכה מעבר לים בקליפורניה. הפרופסור אירום צ'ודוש, נשיא אוניברסיטת קלרמונט מקניק, הוא יברך אותנו עכשיו באמצעות המסך. בבקשה. Singular privilege to celebrate two extraordinary milestones at our conference this week. Even the COVID pandemic and the Omicron surge and all the resulting public restrictions on travel could not deter us from raising a glass in celebration of Shimon's double anniversary. The first is, of course, the 40th year anniversary of his leading conferencing on the critical issue of judicial independence. And the second is Shimon's 75th birthday, a celebration of life and family, a celebration of a man dedicated to putting his enormous gifts to work on the most vitally important issues of institutional justice over the course of the last four decades. I should also note that our own institution, Clement McKenna College, like many post-World War II institutions, shares its 75th anniversary with Shimon. As we were founded by veterans coming back from World War II in 1946. Our founders had faced down evil and sacrificed a great deal. They were ready to get back to work to build the body politic and the economy and improve conditions globally. And so our college was founded to integrate political science and economics and prepare students for positions of responsible leadership in business, government, and the professions. And you can now see why we're so proud to share that birthday with Shimon. Well, tonight, we celebrate many Shimon Shetreets, a loving husband and father. Many in Israel know him as an important political leader. And those of us outside the Israeli context know him mostly as an engaged scholar and close friend. Shimon represents the best of all of these worlds, his dedication to make positive change in the political and legal realms, his prolific, impactful scholarship, as an incredibly generous, warm, dear friend with a special talent for bringing us together. Shimon's scholarship is driven by real-world concerns and richly informed and empowered by his political career, one of parallel distinction as a member of the Knesset, three-time minister in science and technology, economics and planning, and religious affairs, as well as deputy mayor of Jerusalem, and the senior advisor to many leading Israeli political leaders. His scholarship as Greenblatt Chair and head of the Zacher Institute is both prolific and impactful, not just on judicial independence, the critical role of the least dangerous, most neglected branch of government, but also on the relationship of religion and law in society, the systems for reinforcing pluralism in democracy, how to grow and sustain a culture of peace. In all of his work, Shimon has demonstrated a remarkably prolific persistence in his professional life. The countless pages of his curriculum vitae tell us of a tireless trailblazer on fundamental issues of law and society. 12 books authored or co-authored, 14 edited books, including 5 edited volumes on judicial independence, 6 case books, close to 140 scholarly articles, and many other encyclopedia chapters, special papers, and projects. Innumerable conferences organized, academic visits at major institutions abroad, national keynote lectures. For a person of 75, this is an average of over 2 major publications for every year on this planet, or a major book for every 2 years on this planet. And since he didn't publish as a child, as a late bloomer publishing his first book at 29, his annual output is about 1.5 books per year or 3.5 publications per year. The sheer quantitative accomplishments here are remarkably overwhelming and remarkably insufficient to capture Shimon's contributions. As Einstein admonished us, we tend to measure what we can easily count, but fail to measure what really counts. For me, Shimon combines 2 exceptional human capabilities that rarely coincide. First, he has an encyclopedic memory. He knows and retains more than any of us about the subjects he dedicates himself to. And second, his heart has an encyclopedic reach too. He knows and befriends more people than do any of us.
friends who were fellow travelers in the professional and political pursuits and commitments of his life and work. I've spent enough time with him to see him carry four or five different phones so that he can stay in constant touch with his family and friends all over the world. I've seen him exchange money into four or five different currencies, so he's always prepared for his extensive travel obligations and always ready to buy someone a cup of coffee or give a cabbie a generous tip. Our toast to Shimon's example, to his leadership, is not to look back, though look back we must. It's to remember the future too, to dedicate ourselves to the next phase of research and policy work that can strengthen the independence and improve the performance of our national and international judicial systems. Over the next several months, Eric Helland and I will work to fulfill the in-person commitments of our original plans for this conference in the fall of 2022, complementing this week with the components on the methodologies of measurement we could not reach due to recent travel restrictions. We will host a complimentary focus look at the cutting-edge quantitative methodologies that can be applied to measure judicial independence, to account for the real impact of compliance with the Mount Scopus guidelines, and to measure justice itself. If what's measured gets done, we must measure better and well. We must integrate the most powerful systems-focused quantitative techniques of computer and data science with increasingly thoughtful and coherent theoretical and empirical accounts of what we value in these measurements. The human freedom at the heart of our democratic commitments, and the desired justice through the outcomes of how legal conflict gets resolved in our societies. So tonight there in Jerusalem, we toast Shimon, the husband, the father, political leader, prolific scholar, generous friend, the founder of this 40-year project. We toast Shimon's extraordinary accomplishments, and we toast the future too, a future that builds on Shimon's legacy, the pursuit of judicial independence, the effectiveness of our judicial institutions to meet the constitutional commitments of democracy and justice for all. Congratulations, Shimon. Congratulations to you all. Thank you. תודה על הדברים החמים של הפרופסור איירום צ'ודו שדיבר איתנו מקליפורניה, נשיא אוניברסיטת קלרמונד מקינה. הברכה הבאה תהיה באמצעות זום בחי, ואני מזמין לברך את הפרופסור יואב דוטן, לשעבר דיקן הפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור דוטן, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני רוצה להודות למארגני הכנס החשוב הזה על הזמנתי לשאת דברים, לכבודו של פרופסור שמעון שטרית. מבחינה אישית, הזמנתי לשאת דברים לכבודו של שמעון במסגרת המושב הזה, היא לא רק כבוד, אלא גם עונג וגורמת להתרגשות. לאורך השנים הכרתי את שמעון, בתחילה כתלמידו, הוא היה המורה שלי בקורס הבסיסי והפורמטיבי לדיני חוקה, בשנת לימודיי הראשונה בפקולטה למשפטים. קראתי כתלמיד רבים מפרסומיו במהלך לימודיי לתואר בוגר, ולאחר מכן לתארים מתקדמים, והוא השפיע רבות על עבודתי האקדמית. הפכתי במהלך השנים לקולגה של שמעון ואף לידיד שלו, אך המשכתי ללמוד ממנו ולהפיק מפרסומיו ומעבודותיו המדעיות. דיקנית הפקולטה, פרופסור לויסון-זמיר והדוברים האחרים כבר התעכבו דבריהם על הביוגרפיה המרשימה של שמעון, הן כאיש אקדמיה והן כאיש ציבור, ועל הישגיו המרשימים בשדה האקדמי ובשדה הפוליטי כאחת. הואיל ואני איש המשפט הציבורי, ובמיוחד איש המשפט המנהלי, בכל רמ"ח איבריי, אני ארצה להתעכב באופן מפורט יותר דווקא על תרומתו של שמעון למשפט הציבורי והמנהלי שלנו. שמעון, כבר נאמר, פרסם במהלך הקריירה האקדמית הענפה שלו עשרות רבות של ספרים בארץ ובחול, ולמעלה מ-140 מאמרים מדעיים. חלק ניכר מהפרסומים של שמעון התמקדו בתחום ה...
שפיטה ובמיוחד תחום העצמאות השיפוטית. על תרומתו בתחום זה הן ככותב אקדמי והן כמי שכהן כפעיל ציבורי וכמי שכהן בנשיאות הארגון לעצמאות שיפוטית ושלום עולמי, אין צורך שארחיב את הדיבור כי היא מוכרת לכל באי ומשתתפי הכנס וגם מועלית על נס על ידי הדוברים האחרים. אלא שתרומתו של שמעון למשפט הציבורי והמנהלי בישראל לא התמצתה בתחום העצמאות השיפוטית, אלא הייתה לו תרומה מרשימה להתפתחות המשפט המנהלי והחוקתי בתחומים רבים, רבים אחרים. בזמן הקצר שעומד לרשותי, אני רוצה להתמקד בתרומתו של שמעון למשפט המנהלי בישראל, בתחומים אלה, ולעמוד על כמה מהפרסומים הבולטים שלו. שמעון הרבה לפרסם ותרם תרומה חשובה לפיתוח המשפט המנהלי הדיוני שלנו, אך גם בתחום זכויות האזרח, הוא תרם תרומה מכרעת לפיתוח המשפט ציבורי בתחום הדינים הנוגעים לממשלה ולרשות המבצעת, ולסמכויות החירום של הרשות המבצעת. פרסום אחד מרכזי בחשיבותו בתחום זכויות האזרח הוא כמובן ספרו של שמעון על חופש המצפון והדת, שמכיל את עבודת המוסמך שלו, וכולל סקירה מקיפה וניתוח מעמיק של הזכות המורכבת של חופש המצפון והדת והיחס ביניהם. תחום שצריך לומר של ששמעון היה פעיל מאוד לגביו גם במסגרת ה-JIWP. פרסום נוסף שברצוני להזכיר הוא מאמרו של שמעון על יחס בין כללי הצדק הטבעי והוראות דיוניות מן החקיקה, שפורסם בתו עת הפרקליט בסוף שנות ה-70, ונחשב עד היום לאחד מפרסומי היסוד החשובים המצוטטים בישראל בתחום הפרוצדורה המנהלית. הפרסום הנוסף והבולט של שמעון שהתייחס אליו הוא ספרו המקיף, הממשלה, הרשות המבצעת, שיצא מטעם המכון למחקרי חקיקה בסדרת הספרים של פירוש לחוקי היסוד. הספר הזה הוא לא רק הפירוש המוסמך והחשוב ביותר ביחס לחוק יסוד הממשלה בישראל, אלא שהוא מהווה את נקודת המוצא לכל דיון במעמדה של הרשות המבצעת במשפט הציבורי בישראל. אין לכם עבודה במשפט הציבורי בישראל שמתייחסת לממשלה ולחוק יסוד הממשלה שלא מתחילה מספר חשוב זה כנקודת מוצא. יכלתי כמובן להמשיך ולזכור את פרסומיו האקדמיים של שמעון ואת תרומתו למשפט הציבורי שלנו עוד שעה ארוכה, אך לצערי של מגבלות הזמן לא אוכל להמשיך ולעשות זאת. שמעון, כל מה שאני יכול לאחל לך זה שתמשיך עוד שנים רבות לפעול ולתרום לפיתוח המשפט הציבורי שלנו, כפי שעשית עד כה. שא ברכות, תודה רבה. תודה לפרופסור יואב דותן, לשעבר דיקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. ועכשיו אני מתכבד להזמין באמצעות הזום את השופט בדימוס, אליעזר ריבלין, לשעבר המשנה לנשיא בית המשפט העליון. מר ריבלין, בבקשה. ערב טוב לכולם, חברות וחברים יקרים. ראשית, תודה על ההזדמנות ליטול חלק בישיבה החגיגית הזאת, חגיגה כפולה גם לציון 40 שנות פעולתו של הארגון לעצמאות שיפוטית ולשלום עולמי, וגם חגיגה לכבוד יום ההולדת הקרב ובא של פרופסור שמעון שטרית. חגיגה המשותפת הזאת מבטאת היטב את פועלו של פרופסור שטרית, הן כמייסד הארגון והן פועליו הרבים מחוץ לארגון. הארגון הבינלאומי לעצמאות שיפוטית פועל כפי ששמעתם במשך כ-40 שנים, הוא מאגד בתוכו משפטנים, שופטים, עורכי דין, עורכי משפט, משיטות ממשל שונות, משיטות משפט שונות, וכל אלה חותרים יחד כדי לקדם את המטרות של הארגון, מטרות של השגת עצמאות שיפוטית, המטרה הרחבה יותר של שמירה על שלטון החוק וקידום המשטר הדמוקרטי החופשי במדינות השונות, בשיטות השונות. זה לא פשוט לקדם ארגון כזה, לקיים אותו, כאשר חברות בו באמת מדינות מכל קצוות תבל, בתור מי שעומד בראש ארגון אח לארגון של העצמאות השיפוטית, אני מתכוון לארגון הבינלאומי של בתי הספר לשופטים, של הכשרת שופטים, אני יכול להעיד עד כמה הדבר לא פשוט לקיים ולקדם ארגון מן הסוג הזה. הארגון מקיים מדי שנה התכנסויות
השנה בהר הצופים בירושלים, אבל זה רק סמלי, אני חושב שהכינוס הראשון או אחד הראשונים היה גם בירושלים, וגם חגיגת 40 מתקיימת פה. ירושלים, הר הצופים, זה גם המקום שבו נוסחו הסטנדרטים לשמירה על עצמאות השיפוטית. הסטנדרטים האלה עומדים למעשה לעיני כל מי שבודק ושוקד על ומפקח על העצמאות השיפוטית. הסטנדרטים האלה משמשים נר לכל מי שמבקש לדעת כיצד לפעול וכיצד לשמור על העצמאות השיפוטית, על שלטון החוק, והערכים האלה הם לא ערכים מובנים מאליהם. תמיד צריך להקפיד באמת שהשמירה של העצמאות השיפוטית תישמר, שהיא התלות השיפוטית תישמר, ויחד עם מה גם הדמוקרטיה ושלטון החוק. בצד ההישגים של הארגון שמייסדו הוא פרופסור שטרית, עומדים גם ההישגים הרבים שלו, שחלק מהם כבר נמנו עכשיו בפי הדוברים הקודמים, תרומתו לשיטת המשפט האנגלי לא תסולה בפז, היא עמדה גם לנגד מנסחי הרפורמה החשובה במערכת בתי המשפט של אנגליה, אבל לא רק באנגליה, פרופסור שטרית ניסח את הקוד האחיד האזרחי ההודי, וניסח קודים במדינות אחרות באסיה, הוא העניק סיוע בטרנזישן, במעבר מהשלטון הקומוניסטי במזרח אירופה, למעבר לעולם חדש, עולם דמוקרטי. את רשימת הפרסומים העצומה של פרופסור שטרית, אני לא אמנה, כי הזמן שהוקצב לי מוגבל, ולכן לא אוכל אפילו לציין מקצת מהם. ספרים שלו משמשים באמת מורי דרך ייחודיים, במינם לכל מי שעולם המשפט חשוב לו, ועומד לנגד עיניו. במקום למנות את מגוון הפעולות, אני רוצה ברשותכם לספר סיפור קטן שאני לא בטוח שכולם מכירים. המקום פקיסטן, השנה נדמה לי 2006, נשיא בית המשפט העליון של פקיסטן מושעה מתפקידו, למעשה ניטלות ממנו סמכויותיו. זאת פגיעה במערכת בתי המשפט בפקיסטן, והנשיא לא חושש, הוא מגיש עתירה לבית המשפט העליון של פקיסטן. בדין יושב השופט ג'ילני, שהוא גם אחד מהדוברים הנכבדים היום בכנס, ואחד מהצדדים מצטט מתוך הספר של פרופסור שטרית, Judges on Trial, שופטים במשפט, והשופט ג'ילני מבקש לראות את הספר עצמו, הוא מבקש להשיג לו את הספר, הוא לא מצליח, הוא פונה לכל הדרכים, הוא פונה לאמזון, באמזון אין להסיר את הספר, אבל הוא לא אומר נואש, והוא מחפש בגוגל מה כתוב על המחבר, והוא מוצא שכך את המייל של פרופסור שטרית, הוא שולח מייל לפרופסור שטרית, המחבר, הוא לא מצפה לאיזושהי תגובה או תוצאה מיידית, והוא שואל רק האם פרופסור שטרית יוכל להדריך אותו, היכן לרכוש את הספר. פרופסור שטרית עונה לו מיד להפתעתו של השופט ג'ילני, ואומר, לא תוכל להסיף, הספר רזן מהדפוס, אבל אני שולח לך בזה עותקים מצולמים של הספר. השופט ג'ילני מקבל את הספר המצולם, ובפסק הדין מתקבל את העתירה של נשיא בית המשפט העליון של פקיסטן, והוא מוחזר לכיסו. ובכך למעשה התחיל שיקום של המשטר הדמוקרטי באותה תקופה בפקיסטן. אני חושב ש... הסיפור הזה באמת משקף בצורה דרמטית את השילוב של פועלו של פרופסור שטרית, גם בתחום האקדמי, גם בתחום המחקר, וגם בתפקידו כמי שאמון על הארגון ששומר ומקדם את העצמאות השיפוטית, והנה כאן הייתה לו הזדמנות לתרום תרומה קטנה לעצמאות השיפוטית בפקיסטן, וכפי שציינתי, בארגון שאני עומד בראשו, שופטים מפקיסטן פעילים מאוד בארגון, ואני מוכרח להעיד עליהם שבאמת מדובר בנושאי תפקיד מאוד אמיצים, שמאוד משתדלים לשמור על אי התלות שלהם במערכת השיפוט בפקיסטן. זאת דוגמה באמת
למגוון של הפעולות, למגוון הכישרונות של פרופסור שטרית, איש אשכולות במלוא מובן המילה. אז יום הולדת שמח, חברי הטוב, שמעון שטרית, חג שמח לארגון הבינלאומי, יפה שבחרתם את הר הצופים לציון 40 שנה למשימות המבורכות של הארגון, כאן החל הארגון את ראשית צעדיו, ומכאן הוא ממשיך, ברכות למאי הכנס, המשך פורה של הכינוס. תודה רבה. תודה רבה לשופט בדימוס, המשנה לנשיא בית המשפט העליון, אליעזר ריבלין. קהל נכבד, אני מברך את בועם של השרים בממשלת ישראל שמכבדים אותנו בנוכחותם, השר לביטחון פנים, עומר בר-לב, ושר התפוצות, הדוקטור נחמן שי, מיד נשמע אותם, אבל קודם לכן נעשה עוד הפוגה מוסיקלית, נזמין שוב לבמה את הזמרת הסופרן איילת כהן, היא תשאיר לנו שיר ידוע מנפולי, מ-1880, פניקולי, פניקולה, שיר המעליות. איילת, בבקשה. אני מתכבד להזמין לבמה לברכות השר לביטחון הפנים בממשלת ישראל עומר בר-לב. כבוד גדול להופיע בפורום הזה. פרופסור ברק מדינה, רקטור האוניברסיטה העברית, פרופסור דפנה לוינסון-זמיר, דיקנית הפקולטה למשפטים, השופט אליעזר ריבלין, המשנה לשעבר לנשיא בית המשפט העליון, שופטות ושופטים נכבדים, חברי השר נחמן שי, מכובדיי כולם, וכמובן, כמובן, ידידי
הפרופסור שמעון שטרית, נשיא הוועידה, ושותפו, פרופסור היירם צ'ודוש, מקווה שאני מבטא את זה נכון, פחות או יותר. אז ראשית, באמת ברצוני לברך את האוניברסיטה העברית ושותפיה, אוניברסיטת קלירמונט מקנה מקליפורניה, ואת לשכת עורכי הדין והארגון הבינלאומי לעצמאות שופטים ושלום עולמי. כינוס ועידה זה, אני באמת רוצה לברך על על הפעילות של הוועידה, של הוועדה, שבמשך ארבע עשורים, מאז הכנס הראשון כאן בירושלים בשנת 81, מגנה על מערכת המשפט, עצמאות שיפוטית, יסוד מרכזי של הדמוקרטיה, של שלטון החוק, של חירויות וזכויות הפרט, והחשיבות של פעילות הוועידה בפעילותו של פרופסור שטרית, העומד בראשה, מתבהרת לנו היום במדינת ישראל ביתר סט, וזה אני דווקא לא אומר בשמחה. אם בעבר לא נזקקנו לתזכורות, לחשיבות עצמאותם של שופטים, חשיבות עצמאותה של הרשות השופטת ואת חשיבותו של עקרון שלטון החוק, הרי בשנים האחרונות לא מעט היה נדמה שהרעיונות הללו נזנחו. לכן חשוב לי לנצל את הבמה הזאת ולהשמיע קריאת הרגעה לציבור הישראלי ולהבטיח, לא שכחנו, אנחנו לא שכחנו. שלטון החוק הוא נר לרגלינו, ובכוונתנו לשמור על עצמאותה של הרשות השופטת מכל משמר. הממשלה הזאת מתחייבת להיאבק במי ובמה שמאיים על עצמאותה של הרשות השופטת. פרופסור שטרית כתב באחד מספריו הרבים שהמונח אי תלות השופטים כולל בחובו שתי משמעויות. אי תלותם של השופטים כיחידים בביצוע תפקידם השיפוטי ואי תלותה של הרשות השופטת. פרופסור שטרית המשיך והסביר שאי תלותם של השופטים כיחידים מורכבת משני יסודות חיוניים, אני מקווה שאני נצטט נכון. ראשית, שבעת קבלת ההחלטות השיפוטיות יהיו השופטים כפופים אך ורק לדין. ושנית, שתנאי שירותם ומעמדם של השופטים יהיו מובטחים בצורה נאותה מפני התערבות בלתי ראויה וחיצונית. כחבר ממשלה וכנבחר ציבור, אני דוחה מכל וכל התבטאויות נלוזות שנבחרי ציבור כאלה ואחרים שנשמעו פעמים רבות בשנים האחרונות ולצערי אף בשבוע האחרון מעל בימת הכנסת. ביחס לשופטים הפועלים בשליחות הציבור, התבטאויות כאלו הן פשוט מסוכנות. מסוכנות. בראש וראשונה הן מסוכנות לדמוקרטיה שלנו ומסכנות את הדמוקרטיה שלנו. כאשר נבחרי ציבור מהרשות המחוקקת ובעבר אף מהרשות המבצעת יוצאים כנגד שופטים, הם מערערים את אמון הציבור לא רק במערכת המשפט אלא במוסדות המדינה כולם. ואין בהחלט לא לכבודה של כנסת ישראל. כמובן שמערכת המשפט אינה מושלמת, זה אולי אתם יודעים אפילו יותר ממני, ושחשוב לדעת לקבל ביקורת, כשהביקורת היא בונה ועניינית, ואם יש משהו דורש תיקון, צריך לתקן, בצורה מושכלת ומתוך כבוד הדדי בין רשויות השלטון השונות. ולצד העצמאות השיפוטית, עקרונות נוספים, כמו יעילות שיפוטית, זכויות הצדדים להליך והגינות ההליך השיפוטי חייבים להתקיים לצידה. וכאן מילת המפתח זה לצד ולא במקום. עקרונות אלה כולם חיוניים לצורך שמירה על אמון הציבור בבתי המשפט ובמערכת בכללותה. כפי שהתבטא לא מזמן חברי פרופסור שטרית, כן להציע הצעות תיקון אך לא כדי להרוס ולא מתוך כוונה לקצץ כנפיים. בהזדמנות זו אנחנו גם חוגגים יום הולדת 75 לפרופסור שטרית,
למרות שנלחש לי שהתאריך עצמו הוא עוד כמה ימים, אין מה למהר, הכל בסדר, מניסיון. ובאמת ברכות ואיחולים ליום הולדתך, ואני מברך את כל באי הכנס והמשתתפים שחלקם נאצלו כשראינו להיות נוכחים באמצעות הזום. אני באמת מאחל לכולנו עשייה פורה והמשך חיזוקה של מערכת המשפט ושל הדמוקרטיה בכלל ושל הדמוקרטיה במדינת ישראל. תודה רבה. תודה לשר לביטחון הפנים בממשלת ישראל, עומר בר-לב, ונזכיר לשעבר מפקד סיירת מטכ"ל. לא הולך לאיבוד אף פעם, עומר. אנחנו מתקדמים ומזמינים עכשיו לברכה את השר, שר התפוצות, הדוקטור נחמן שי, בבקשה אל הבמה. ערב טוב, אני מודה על הכבוד שניתן לי לברך הערב את הכינוס החשוב הזה, ואותך ידידי פרופסור שטרית. אני אפתח בשתי הערות. אחת, אני שמח שהצלחתי להשלים את לימודיי האקדמיים בתואר הראשון והשני בגבעת רם, כי אני לא מניח שהייתי מצליח להגיע לכיתה שלי באוניברסיטה הזאת. הבניין הזה הוא מאוד יפה, אבל מהחנייה עד לכיתה צריך תמיד למשוך חוט כדי לדעת איך לחזור לחנייה. אני מחפש את האדריכל. ההערה השנייה, יותר רצינית, רק רציתי להזכיר הערב את מורי ורבי פרופסור אליהו כץ, חתן פרס ישראל שהלך השבוע לעולמו. ממנו למדתי מהי תקשורת, זכיתי, באמת זכיתי, הוא ליווה אותנו, הוא היה כמובן פרופסור באוניברסיטה העברית, הקים פה את המכון לתקשורת, הוא היה באמת מגדולי חוקרי התקשורת בעולם, באמת הטביע את חותמו על דורות שלמים של חוקרים, וגם של אנשי מעשה שעסקו בתקשורת, אז גם פה אני חושב שצריך להזכיר את תרומתו העצומה ואת מקומו בהיסטוריה שלנו. אני רוצה לומר כמה דברים לאירוע הזה. ההיכרות שלי, רוב האנשים באולם כנראה מכירים את שמעון מתוך העולם האקדמי. אני זכיתי לעבוד איתו בחיים הפוליטיים. הוא היה שר הממונה עליי, על מנכ"ל הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו, כשהקמנו את הרשות בתחילת שנות ה-90. והוא היה יחד איתי ליד ההגה, שבו הובלנו את המכונית החדשה הזאת, הבלתי מנוסה, בשנים, בקילומטרים הראשונים שלה. אלה היו השנים המעצבות את ערוץ 2, שלימים היה עד עצם הרגע הזה, למדורת השבט שלנו. זו הייתה במה חדשה ומהפכנית של התקשורת הישראלית, שאפשרה לראשונה ריבוי דעות, עמדות, פריצת דרך אמיתית. בעצם ביטוי של חופש הביטוי. וכשאנחנו עוסקים באירוע שהוא בלב ליבה של הדמוקרטיה, זה הערך הראשון שלמדתי משימון, הערך הדמוקרטי של חופש הביטוי והצורך להבטיח אותו. למדתי ממך, שימון, מה זאת עקשנות, מה זו עמידה על עיקרון. זאת הייתה צומת מסעירה של לחצים שקשה להעריך אותם, לחצים כלכליים, לחצים פוליטיים, לחצים ציבוריים של קבוצות מכל המגוון שמדינת ישראל יכולה לייצר, ושימון לא הניח לנו בשום שלב שהוא לצוות המקצועי, ובאמת ביושר, בהגינות, ללא כל מעורבות אישית, הצלחנו באמת להביא את הערוץ הזה לקו ההתחלה, והיתר הוא כבר עשה לבד. אז אני חושב שהחלק שלך בהצלחת ערוץ 2 לא יישכח.
הדבר השני הוא התרומה שלך לפוליטיקה הישראלית. הוא היה שימון בממשלה הבלתי נשכחת של יצחק רבין, שלימדה את מדינת ישראל שאפשר שלום ואפשר ביטחון. זה נכסים שעומר, אני וחברינו במפלגה לוקחים איתנו עד היום הזה. ממשלה שהביאה שוויון או נלחמה למען שוויון, שהקצתה משאבים במדינת ישראל בצורה שווה בין פריפריה למרכז, בין החברה הערבית לחברה היהודית, שלימדה אותנו, השקיעה בחינוך, השקעות מאוד רציניות, דברים שאנחנו מנסים היום לעשות בממשלה שלנו, ומסתכלים על המודל הזה ואומרים, זה היה כבר ואפשר היה כבר לעשות את זה אז, ואם לא עשינו מספיק, אז עכשיו אנחנו בממשלה ששנינו חברים בה, צריכים להמשיך וללכת בדרך הזאת. זה ערך שני של הזדמנות שווה ושל שוויון ושל שלום בחברה הישראלית. שמעון הוא גם אזרח ותיק, צעיר אבל אזרח ותיק. שנינו נמנים על הקבוצה הגדלה והולכת של אזרחים ותיקים במדינת ישראל, שאני בחרתי בכנסת להוביל ולשמור על מקומם בחברה הישראלית. יש 1.2 מיליון ישראלים עכשיו שהם אזרחים ותיקים. אבל מה ששמעון לימד אותי, והוא מלמד אותי עד עצם היום הזה, ששום דבר לא נגמר בפרישה הטכנית בגיל 67 או גיל 62, ועכשיו מעלים את גיל הפרישה של נשים. הגיל הפרידה מהעולם הממוצע, זה לא מחייב, אגב, זה לא מחייב, הוא של 87 לנשים ו85 לגברים, אבל באמת לא מוכרחים להפסיק את זה באותו מקום, אפשר להמשיך. והיצירתיות והתנופה שהוא מפגין מאז הם רק מעמידים בצל את הדברים שהוא עשה לפני כן, גם הכינוס הזה, גם ההתמודדות שלו על נשיאות המדינה, שגם אם היא לא עלתה יפה היא מצווה אותו בהחלט במקום מכובד בחברה הישראלית, הפעילות שלו בתוך הפוליטיקה הישראלית והמעורבות שלו במפלגת העבודה כאחד האנשים שלא עזב את מפלגת העבודה אפילו לרגע אחד, גם בימים הרעים וגם בימים הקשים וגם בימים שהמנדטים שלנו היו מתחת לאפס, הוא היה שם והוא נלחם והוא עודד אותנו, הוא עודד אותי באופן אישי בימים קשים שלי בפוליטיקה, ונתן לי את הלפיד הזה, תמשיך ותלך ותראה שתגיע. אלה לא תכונות פשוטות כל כך, והן חשובות בעיניי, והן מלמדות גם על השימון וגם על המקום ועל המאבק הכל כך חשוב שעומר דיבר עליו, של הדמוקרטיה הישראלית שאנחנו נלחמים עליה כל יום. כל יום. זה מאבק בלתי פוסק, זה לא מובטח. לא רק שאין חוקה וכדומה ואין עוגנים מספיק עמוקים, אלא מפני שזאת הדרך, אנחנו בנסיבות שתמיד הדמוקרטיה מאותגרת וצריך לשמור עליה. אני שמח שעומר נמצא ליד ההגה הזה של מערכת המשטרה ואכיפת החוק במדינת ישראל. אז לצל הערכים הזה אני גם מקבל ממך וגם מכם, בעבודה השוטפת שלי כשר התפוצות אני מנסה להציג את ישראל בעיקר לפני הקהילות היהודיות בעולם, אני לא משרד החוץ, אנחנו רק משרד התפוצות, אבל מסתבר שמשקל הערכים הזה הוא חשוב מאוד בעולם היהודי, מפני שהם מסתכלים עלינו, בעיקר הצעירים שבהם, באור אחר בימים האלה, הם מביעים דאגה לדמוקרטיה הישראלית, הם מביעים דאגה לעובדה שמדינת ישראל עדיין שולטת בחייו של עם אחר, ושואלים מתי זה ייגמר ואיך זה ייגמר, ומה יהיה הפתרון לקונפליקט הבלתי נגמר הזה בין ישראל לבין הפלסטינים. והמסרים שאני מנסה להעביר להם בפעילות שלי היא בדיוק המסרים שאני לוקח מתוך הערב הזה. מסרים של דמוקרטיה, מסרים של שוויון, מסרים של שלום, מסרים של צדק חברתי. אלה הדברים שאני בהחלט מאמין, עדיין מאמין, שהם קיימים במדינת ישראל, שיכולה להתגרות בהם, ושיכולה לחלוק אותם עם העולם היהודי, שהוא כל כך חשוב לנו. אז תודה רבה לך על ההזמנה, תודה רבה לכולכם, וערב טוב. תודה רבה לשר התפוצות הדוקטור נחמן שי.
וברכה אחרונה לפני הרצאתו של כבוד השופט יוסף אלרון מפיו של תת אלוף אפרים לפיד, שהיה קצין מודיעין והכיר את עבודתו של שמעון גם בהקשרים הצבאיים. מטעמי בריאות נבצר ממנו להגיע, הוא שלח ברכה, ואני מזמין את חברתנו לילי הלפרין לבוא לכאן ולקרוא את הברכה של תת אלוף אפרים לפיד לשמעון. בבקשה. ערב טוב, אפרים לפיד ביקש ממני להקריא את הברכה הזו. הוא לא חולה קורונה, הוא קצת משופע, הוא לא יכל להגיע. אז ככה, פרופסור שמעון שטרית הוא סמכות אקדמית בכירה בתחום המשפט בארץ ובעולם, אבל בשבילנו, אנשי המודיעין, הוא שמעון שטרית מטבריה. שמעון חתן חידון התנ"ך לנוער, וזה שבן גוריון כתב עליו עילוי. היה חייל חובה מצטיין ב-8200, בשנים קודם מלחמת ששת הימים. היחידה הייתה אז קטנה, ושרתו בה צעירים שלמדו ערבית בתיכון, בצדם של ותיקים יוצאי ארצות ערב, דוברי ערבית על בוריה. שמעון הפליא כבר אז בידיעת ערבית, אף שעלה לארץ רק בגיל 4. ויותר מכך, היה עילוי גם בשבירת צפנים של צבאות ערב. למרות שהיה יכול לעשות חיל בשדות המודיעין, פתח שמעון בקריירה משפטית מזהירה. ואני, כמפקד בכיר ביחידה 8200, ובחיל המודיעין, וחבר של שמעון כל השנים, זוכר בהערכה רבה את יכולותיו, נועם הליכותיו ואישיותו המקסימה. מאחל לו בכנס חשוב זה בריאות טובה, המשך הצלחה בפעילות המקצועית והציבורית. ביותו מאלה שאנו מברכים מדי שבת, כל מי שעוסקים בצרכי ציבור, באמונה, הקדוש ברוך הוא, ישלח ברכה ובהצלחה בכל מעשה ידיהם. תודה. תודה ללילי הלפרין, חברתנו, שקרא את ברכתו של דוקטור תת אלוף במילואים אפרים לפיד, איש המודיעין. גבירותיי ורבותיי, ועכשיו אני מתכבד להזמין את שופט בית המשפט העליון, כבוד השופט יוסף אלרון, והוא ידבר תחת הכותרת תרומת הפסיקה של בית המשפט העליון להגנה על זכויות חברתיות. כבוד השופט, בבקשה. ערב טוב. בפתח הדברים, במעמד נכבד זה של הוועידה הבינלאומית לעצמאות שיפוטית, אני מבקש גם כן לברך את פרופסור שטרית שעומד בראש הוועידה הזו, ולאחל לו איחולים חמים לרגל הגעתו לגיל 75. אני מצטרף לכל אשר נאמר על פועלו ותרומתו של פרופסור שטרית לעולם המשפט ולחברה בישראל. הוספתי וציינתי פרטים נוספים, אבל אני לא אחזור על כל הדברים שכבר נאמרו. כפי שציינתי, אני מצטרף לכל הדברים. ולדברים שנתבקשתי לומר בפניכם, תחת הכותרת תרומת הפסיקה של בית המשפט העליון בהגנה על זכויות חברתיות. תרומת הפסיקה של בית המשפט העליון בהגנה על זכויות חברתיות, פנים רבות לה. מדי יום ביומו מובאים לפתחו של בית המשפט העליון מנעד רחב של הליכים המתייחסים במידה כזו או אחרת לזכויות חברתיות. למרבה הצער, זכויות חברתיות אינן נמנות ומעוגנות במפורש בחוקי היסוד, והן נעדרות מסגרת חקיקתית מוסדרת ומקיפה כפי שראוי שתהיה להן. ההכרה בזכויות החברתיות נעשית כיום במסגרת השמירה על כבוד האדם, זאת מכוח חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. בית המשפט העליון, בשבתו כבית משפט הגבוה לצדק, הכיר בזכות למינימום קיום אנושי לכבוד, ובזכות לקיום כלכלי בכבוד, כך גם לגבי שמירה על זכויותיו של מי שחירותו נשללה ועוד ועוד. אין חולק על מרכזיות תפקידו של בית המשפט העליון, הן כערכאת ערעור, והן בשבתו כבית משפט גבוה לצדק.
בהגנה על זכויות חברתיות, עיצובן וקידומן. עם זאת, לעתים ניכרת נטייה לעמוד את היקף הגנתו במרכאות של בית המשפט על זכויות אלו באמצעות בחינת השורה התחתונה, האם הערעור או העתירה התקבלו או לא. לפי גישה זו, ערעור או העתירה שהתקבלו משמע בית המשפט פועל לקידום זכויות חברתיות, ואילו אם נדחו, בית המשפט מושך ידו או נרתע במרכאות מעיסוק זה. ייתכן שבחינה כזו עלולה ליצור את הרושם כי יחסו של בית המשפט העליון כלפי זכויות חברתיות וכלכליות הוא מסויג. המציאות סבוכה מכך. ההגנה על זכויות חברתיות יכול שתעשה באמצעים מגוונים, לעתים באמצעות צעד שיפוטי אקטיבי, אולם לעתים דווקא באמצעות הפגנת ריסון שיפוטי או במסגרת החלטות בעלות אופי דיוני גרידא. אפנה תחילה בדבריי לשני פסקי דין העוסקים בזכות לחינוך שווה. בשני המקרים אותה מציג אין חולק על חשיבותה של זכות זו קידומה ומצויה. עם זאת, הסעד השיפוטי שניתן בנסיבות כל אחד מהם שונה עד מאוד. תחילה בעניין עיריית בני ברק, בגץ 191/15 פלונית נגד עיריית בני ברק, עתירה שעסקה בזכותם של ילדים עם צרכים מיוחדים המשולבים במוסדות חינוך רגילים להסעה אל מסגרות החינוך בהם הם לומדים. לאחר הגשת העתירה חלו תמורות של ממש בעמדת משרד החינוך, כפי שבדרך כלל נעשה בעתירות שכאלה, כך שחלק ניכר מן העתירה התייתר. עם זאת, נדרשה הכרעה ביחס למדיניות משרד החינוך, אשר יצרה הבחנה מסוימת בין זכאותם האוטומטית להסעה של תלמידי החינוך המיוחד הלומדים בחינוך המיוחד לבין תלמידי החינוך המיוחד המשולבים במסגרת החינוך הרגיל, אשר נדרשו לפעול באופן יזום כדי לממש את זכאותם להסעה. התעורר חשש כי מדיניות זו מצמידה תג מחיר לבחירתם של הורים לילדים עם צרכים מיוחדים, לשלב את ילדיהם במסגרת החינוך הרגיל, זאת בסתירה לתכליותיו של חוק החינוך המיוחד ולדגש שניתן בחקיקה ובפסיקה למאמץ לשילובם של ילדים עם צרכים מיוחדים במסגרת החינוך הרגיל. לעניין זה יאמר כי התנהלותם היומיומית של הורים לילדים עם צרכים מיוחדים ראויה להערכה רבה, וכך גם הכוחות ותעצומות הנפש להם הם נדרשים מדי יום. ומכאן יש לשאוף להעניק להם כל תמיכה וסעד אפשרי, ואף לעודד ולברך את בחירתם של הורים אלה לשלב את ילדיהם במערכת החינוך הרגיל, מקום שהדבר מתאפשר ונכון עבורם. מבחירה זו נתרמים התלמידים המשולבים עצמם, אך לא פחות מכך חבריהם לספסל הלימודים. מאחר שאופייה של המסגרת החינוכית בה לומד התלמיד אינה מהווה שיקול רלוונטי, נקבע כי החלטת משרד החינוך אינה עולה בקנה אחד עם עקרון השוויון והיא פסולה. לפיכך הוחלט שתלמידים עם צרכים מיוחדים המשולבים במסגרות חינוך רגילות יוסעו בהתאם לקריטריונים זהים לאלה החלים על תלמידי החינוך המיוחד, וזאת חרף המחיר הכלכלי והמשמעויות הלוגיסטיות של החלטה זו. בנסיבות ההן, הסעד הנכון היה סעד אופרטיבי, חד וברור, צו המורה לרשויות לפעול בדרך מסוימת, וכך בעצם עשינו. מנגד, מקרה אחר, ערעור על עתירה אשר ביקשה לחייב את עיריית נוף הגליל להקים בית ספר יסודי בשפה הערבית, במקרה זה הני סלום ו-38 אחרים נגד עיריית נוף הגליל, נצרת עילית, הרקע לעתירה היה כחרף היותם של תושבי נוף הגליל מהמגזר הערבי כרבע מאוכלוסייתה, לא היה קיים בה בית ספר ממלכתי, בו שפת הלימוד היא ערבית. רוב ילדי אוכלוסייה זו למדו במוסדות חינוך בנצרת השכנה. 9 משפחות המתגוררות בנוף הגליל עתרו לבית המשפט לעניינים מנהליים בנצרת, בדרישה להורות על פתיחת בית ספר ממלכתי בשפה הערבית בתחום שיפוטה. עתירתם נדחתה, ועל החלטה זו הוגש ערעור לבית המשפט העליון. בין חברי המותב לא הייתה מחלוקת על כך שלתושבי נוף הגליל הערבים הזכות ללמוד בעירם בבית ספר דובר שפתם,
המחלוקת בין דעת הרוב לדעת המיעוט התייחסה בעיקר לעניין טיבו של הסעד הרצוי. לשיטת עמדת המיעוט יש להורות לעיריית נוף הגליל לפעול להקמת בית ספר בשפה הערבית בתחום שיפוטה, כך שיחל לפעול משנת הלימודים הקרובה שלאחר מתן פסק הדין שיינתן. מנגד, עמדתי הייתה כי דווקא הפגנת ריסון שיפוטי, כך שבית המשפט לא יחייב את הרשות באופן מיידי להקים בית ספר, תוכל לקדם באופן המיטבי את הזכות לחינוך שווה. השתלשלות האירועים בנוף הגליל טרם פסק הדין ממחישה את היתרון שבריסון שיפוטי ואת עוצמתם של תהליכים חברתיים טבעיים המובלים על ידי הציבור לשם שינוי מדיניות. זאת להבדיל מגביעות שיפוטיות הנכפות על הרשויות המקומיות. לפני מספר שנים פעלו בנוף הגליל שלושה גני ילדים ממלכתיים בלבד למגזר הערבי, והייתה התנגדות נחרצת מצד הרשות המקורית לכל שינוי במערכת החינוך העירונית. אולם התהליכים הטבעיים בנוף הגליל הובילו לפתיחת גן ממלכתי נוסף בעיר שיועד למגזר הערבי, ובנוסף הוחלט על הטמעת תוכנית לימודים רב תלבותית, רב לשונית, חדשה וחלוצית באחד מבתי הספר הממלכתיים, בלי שנדרשה התערבות שיפוטית בעניין. נקיטה בגישה של ריסון שיפוטי בנסיבות אותו מקרה, יש בה כדי להעצים את כוחה של מועצת הרשות המקומית המורכבת מבני כל העדות, להגביר את האחריות של חבריה כלפי בוחריהם ולתמרץ את תושבי הרשות המקומית להפגין מעורבות אזרחית בנעשה ביישוב מגוריהם, לפעול למול נבחריהם ולהוביל לשינוי הצומח מתוך הקהילה. כך יושג איזון עדין ומדויק מזה שניתן לעצב בהכרעות שיפוטיות, אשר לעתים אין בכוחן לבטא במלואן את המורכבויות החברתיות הנלוות לסוגיות שניצבות בפני בתי המשפט. לבסוף, עמדת הרוב לא חייבה את הרשות להקים בית ספר, אלא לבחון מדי שנה באופן סדור את הביקוש להקמתו, ולפעול על מנת לגבש בהקדם פתרונות שיאפשרו את מימוש זכותם של תושבי נוף הגליל מהמגזר הערבי לחינוך בשפתם ובעיר. בעוד שבסופו של פסק הדין נכתב כי הערעור נדחה, לא ניתן להסיק מכך שבית המשפט משך ידו מההגנה על זכויות חברתיות, נהפוך הוא. יש לזכור, ארגז הכלים המצוי בידי בית המשפט הוא מוגבל מטבעו. אין זה מתפקידו ואין ביכולתו להדוות יש מאין פתרונות מקיפים, המתחשבים במכלול ההיבטים הנוגעים לעניין. פתרונות מסוג זה מצויים מטבע הדברים בידי הרשויות הרלוונטיות ודורשות מומחיות, עבודת מטה והקצאת משאבים. והרי הלכה הידועה היא כי בית המשפט העליון נוהג בריסון כאשר נדרשת הכרעה בסוגיות המערבות שיקולים של מדיניות, הקצאת משאבים, מומחיות וכיוצא בזה. וזאת חרף הביקורת שנשמעת לא אחת על בית המשפט העליון, על כי הוא מתערב יתר על המידה בהחלטותיה של הרשות המבצעת. ובעניין נוף הגליל, אם היינו מורים על הקמת בית ספר במתכונת כזו או אחרת, מה היו ההשלכות של גבייה שכזו על אפשרות רישומם של ילדי נוף הגליל למסגרות חינוכיות בנצרת? מה היו עושים הורים אשר ילדם הבוגר כבר רשום למסגרת חינוכית בנצרת? היכן היה מוקם בית הספר? תוך כמה זמן ניתן היה לאתר סגל מתאים? ועוד שאלות רבות אשר התשובות להן אינן באמתחתו של בית המשפט. בנסיבות המקרה, הריסון השיפוטי שננקט אף אפשר להגדיל את מגוון האפשרויות הנתונות לבחירת הורי תלמידי נוף הגליל, ומנע את האפשרות כי תיחסם גישתם של ילדי נוף הגליל למוסדות חינוך בנצרת. אין בכך כדי לומר כי על בית המשפט כנקודת מוצא להירתה ממתן סעדים אקטיביים לשם הגנה על זכויות חברתיות, ודאי שלא. על בית המשפט העליון מוטלת חובה ציבורית ראשונה במעלה, לפעול כפי שמדווה הדין, ובאמצעים הנתונים בידו לקידומן של זכויות חברתיות, היכן שהוא מזהה עוול המצדיק התערבות. לעתים, אף באמצעות החלטות דיוניות גרדה, ניתן לפעול לקידומן של זכויות אלו באופן משמעותי ביותר, וכאן אני רוצה להפנות לדוגמה בקצרה נוספת. כך למשל בעניין עוזרי, סלמה עוזרי,
נגד מדינת ישראל. מדובר היה בתביעה שהגישו עולי תימן וצעציהם נגד מדינת ישראל והסוכנות היהודית. בגדרה תבעו פיצויים בגין הנזקים הנפשיים שנגרמו להם מחמת היעלמות ילדיהם ואחיהם במסגרת הפרשה המכונה פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. תביעתם נמחקה על הסף על ידי בית המשפט המחוזי, אשר סבר כי לא ניתן לחבר במרכאות את כל אותם המקרים לכדי תביעה אחת. בית המשפט העליון החליט על קבלת הערעור מהחשש שהותרת פסק דינו של בית המשפט המחוזי על כנו תוביל בין היתר לפיצולן של התביעות תוך חשש ממשי לסגירת שערי בית המשפט בפניהם, לנוכח עלויות של ניהול תביעות פרטניות של כל משפחה ומשפחה בנפרד. בשל העובדה שבין המערערים היו שבעה הורים בעשור התשיעי לחייהם, אף עלה חשש בלתי מבוטל כי אם יוותר פסק דינו של בית המשפט המחוזי על כנו, והמערערים יידרשו לפתוח מחדש בהליכים נפרדים, לא יספיקו לעשות זאת בחייהם. עוד הוספנו כי מן הראוי לזרז את ההליכים המקדמיים בתיק, כך שהורים הבאים בימים של הילדים העלומים יקדימו לעלות על דוכן העדים וימסרו את גרסתם לאירועים בדעה צלולה, שכן לעדויות אלו ערך ראייתי מן המעלה הראשונה וחשיבותן רבה הן מן ההיבט הציבורי והן מן ההיבט התיעודי וההיסטורי. אין לי אלא לשוב ולציין את שנכתב על ידי בפסק דין זה. כל אחת ממשפחות המערערים נושאת עמה מסע כבד של צער וכאב על אובדן ילדה, ואף חלוף הזמן אין בו כדי להוות מרפא. לצער זה יש שם ופנים, והוא נחווה באופן ייחודי ואישי בכל אחת מהמשפחות. לצד זאת, נדמה כי יש גם היבט משותף המאחד בין סיפוריהן האישיים של כל המשפחות. בחלוף שבעה עשורים מהתרחשות האירועים, היבט זה מצדיק מבחינה עובדתית ומשפטית דיון מאוחד בפרשה ההיסטורית הזבוכה והכואבת הזאת. החלטה זו מגלמת את תפיסת עולמי לפי השופט נדרש לגלות רגישות רבה למצוקה אמיתית וכנה של בעלי הדין. רגישות זו ולצידה הרצון להגיע להכרעה צודקת בהתאם להוראות הדין עליהם לשמש כמצפן לצורכי ההכרעה השיפוטית. בקיאות משפטית ויסודיות הן תכונות חשובות והכרחיות לעשייה השיפוטית, אך לא פחות מכך אמפתיה, רגישות והיגיון בריא. תפיסה זו מתבטאת מדי יום בהכרעות בית המשפט העליון במקרים הפרטניים המובאים לפניו, ואף בה יש כדי לתרום להגנה על זכויות חברתיות. בהינתן כל זאת, בעוד חלקו של בית המשפט העליון בהגנה על זכויות חברתיות הוא משמעותי ביותר, לעתים דומה שההתמקדות הציבורית בהיבטים מסוימים בעבותו של בית המשפט, כגון סוגיות חוקתיות, גורעת מן הסיקור התקשורתי של החלטות שעניינן זכויות חברתיות. אני רוצה להביא דוגמה נוספת רק מלפני מספר שעות, שנדונה בפנינו עתירה של ההסתדרות הרפואית בישראל, איגוד הפסיכיאטריה, על המצוקה הקשה בשטחי המחיה בבתי החולים הפסיכיאטריים. והעתירה הזו למעשה שוטחת את תנאי הצפיפות הקשים והעומס בתפוסת האשפוז בבתי החולים הפסיכיאטריים, שכל אחד מאיתנו לפעמים נחשף על כך בדיווחים תקשורתיים כאלה או אחרים. זו אחת הדוגמאות ששוב, אני מניח שעצם הפנייה לבית המשפט העליון, למרות שהממשלה הקציבה כ-400 מיליון שקל לפתרון בעיות כאלה או אחרות, והדחיפה שבית המשפט העליון באופן שהוא מנהל את הדיון הזה, ובדוגמה היום למשל אנחנו ביקשנו מייצגי המדינה דיווח בעוד כחודשיים-שלושה כיצד ואיך הסכום שהוקצב באמת ישמש את הנושא שאליו הוא הוקצב. לסיכום אומר, כמי שזכויות חברתיות קרובות לליבו,
עדיין מלאכה רבה רובצת לפתחם של המחוקק ובתי המשפט בדרך לעיצובן ועיגונן. אני רואה קשר הדוק בין סוגיה זו לתחום אחר הקרוב אף הוא לליבי, אמון הציבור בבתי המשפט. מן הראוי שבית המשפט, בהתאם להוראות הדין, יפעל ככל שביכולתו לקידומן של זכויות חברתיות. בכך נצא נזכרים פעמיים. הן בקידומן של זכויות אלו והן בחיזוק אמון הציבור. עת שיחזה כי בית המשפט אינו מושך ידו מתחומים אלו הנוגעים לציבור בישראל על שלל גווניו. אני מודה לכם על ההקשבה, המשך ועידה פוריה. תודה לכבוד השופט בית המשפט העליון יוסף אלרון. קהל נכבר, אנחנו עוברים עכשיו להרצאות של אורחים מעבר לים באמצעות המסך. האורח הבא שלנו הוא מפקיסטן, לא בכל יום יש לנו שידור מפקיסטן, אפילו המפיק שלנו אוהד זיהה על מספר הטלפון שלו את הקידומת של פקיסטן להראות שאכן זה משם. השופט תסדוק ג'ילני, נשיא לשעבר של בית המשפט העליון בפקיסטן, ייתן לנו עכשיו הרצאה באנגלית, אי תלות שיפוטית מול אתגרים פוליטיים. כבוד השופט ג'ילני מפקיסטן. At the outset, express my deep sense of gratitude and thanks to Professor Shimon Shetreet for inviting me to speak today, and thank you, ladies and gentlemen, to be here at the conference. I'm going to speak about political impunity and judicial independence. It may be of interest to you to know, right at the outset, as to how I got to know Professor Shetreet and the international dimension of his commitment to democracy and the role he played in assisting me when I was member of the bench of the Pakistan Supreme Court hearing the petition of the suspended Chief Justice, who had been suspended by General Musharraf during his dictatorial rule in 2007. In the midst of arguments, counsel for General Musharraf, who was defending the order of suspension of the Chief Justice, made a reference to a paragraph of Professor Shimon Shetreet's book, The Judges on Trial, Independence and Accountability of English Judiciary, unquote. I wanted to appreciate the context of the said quote from Professor Shetreet's book and attempted to get a copy of the said book, which was neither available in the The counsel for General Musharraf was rather possessive about the book, and he did not even lend me the book for the day. Through the internet, I got to know Professor Shetreet's email and sent him a message with a query as to how I can get the book. To my utter surprise, I received a prompt reply from him, which confirmed that the said book was out of print and it was not available in Europe, but promised to send me a copy of the book and his subsequent articles relevant to the point in issue before the court. I received the photocopy of the book and the article in the next 48 hours through courier service. Although we had not met at that point of time, this was my first contact with him, but his graciousness and a commitment to rule of law and democracy
deeply touched me. The Supreme Court allowed the petition and reinstated the Chief Justice, which ultimately led to the restoration of democracy in Pakistan. Historically, the conflict between judicial independence and political impunity has been the recurrent theme of democracies in transition. If the judiciary has the last word and it defends the rule of law under the Constitution, it augurs well for preservation of democratic values. In contemporary age, this conflict has been mutated on account of the rising forces of intolerance, political polarization, toxic politics, and chauvinism. Respect for human rights and institutions are no longer priorities in more of the countries professing democracy. This trend is candidly reported by a Swedish institute in its report titled as, and I quote, "The Global State of Democracy Report 2021. The report lists multiple factors which have led to erosion of democracy. It laments that the quality of democracy continues to travel a very visible downward path across the board. So-called democratic governments have been mimicking the practices of authoritarian regime, and this democratic backsliding is threatening to become a different kind of pandemic. In 1977, general elections were held, but there was countrywide agitation alleging massive rigging of the electoral process. This provided a ground for the army to take over, and the constitution was held in abeyance. The Supreme Court again validated the army takeover on the law of necessity. The period of constitutional deviation continued till 1985, when the constitution was revived through 18th Amendment in the Constitution, which was approved by the Parliament. From 1988 to 1999, the country was ruled by democratically elected governments. In 1999, the then Prime Minister of Pakistan dismissed the Chief of Army Staff, but later reacted and took over the reins of the government, suspended the constitution, dissolved the National Assembly, and arrested the Prime Minister. The allegation that he wanted to hijack the plane in which the Chief of Army Staff was coming from abroad. The Supreme Court once again validated the army takeover on doctrine of state necessity. This constitutional deviation came to an end in 2002 when fresh elections were held, but the amendments made by the army chief were validated through the 17th constitutional amendment passed by the parliament. General Musharraf became the president on 19 March 2007, General Musharraf called Chief Justice to his office to resign, as according to him, he had received complaints of misconduct against him. On his refusal, he suspended the Chief Justice and filed a reference of alleged misconduct against him before the Supreme Judicial Council. This sparked off a countrywide protest against the general and in favor of Chief Justice led by country's bar associations. The Chief Justice challenged the reference filed by General Musharraf against him, and a 13-member bench, of which I was also a member,
was constituted to hear the petition. The Chief Justice was to address the Islamabad Bar Association 2 days before the final hearing of the said reference. However, a few minutes before he reached the Bar Association, there was a bomb blast in bar room in which several lawyers were killed and some got injured. The atmosphere in the capital city of Islamabad was tense. Late night, the judge who was heading the bench came over to my suite and asked me that since the situation in the city was tense, wouldn't it be advisable to adjourn the case for a few days till the things get settled down? I responded promptly and said, absolutely not. Let them blast the court. We'll announce the judgment on the street and on the Constitution Avenue. This was the spirit which prevailed within the court at that time. We allowed the petition and reinstated the Chief Justice. This judgment not only hurt General Musharraf's ego, but aggravated his fear as also his sense of insecurity. In the meanwhile, the case of his eligibility came up before 11-member bench. The two issues involved in the said petition were whether General Musharraf could contest the election notwithstanding the constitutional bar that no holder of public office could contest the election unless a period of 2 years has elapsed between his retirement and elections. And second, whether the assemblies, which had already once served as the electoral college for the office of the president and whose term was to expire in 2 months' time, or the succeeding assemblies would form the electoral college in view of Article 43 of the Constitution. I was also a member of the said bench. When the polling day approached nearer, petitioners prayed the election should be stayed till the decision. The court did not grant a stay order against the election, but directed the Election Commission of Pakistan should not notify the result till the final disposal of the pending petition before the Supreme Court. This conditional order raised General Musharraf's apprehension that he would not get a favorable verdict from the Supreme Court, and he started planning for some extra constitutional steps. On 2nd November 2007, just 4 months of his reinstatement, counsel association filed an application for issuance of a restraint order against the respondent General Musharraf, Chief of Army Staff, not to pass any order which may have the effect of suspending the constitution or changing the composition of the court. The court entertained the application and passed the following order, which read as follows, and I quote, "The government of Pakistan, President and Prime Minister of Pakistan are restrained from undertaking any such action which is contrary to independence of judiciary. No judge of the Supreme Court or the High Court shall take oath under the Provisional Constitution order. In utter disregard of the order of the Supreme Court quoted above, General Musharraf imposed a state of emergency, directed that the Constitution shall remain in abeyance, issued a provisional constitutional order prescribing a special oath for judges of Superior Court, with the stipulation that those who did not take oath would cease to hold office.
out of 18 judges of the Supreme Court, 13 did not take oath, including myself. And out of 93 judges of the five high court, 61 did not take oath. All these chief judges, including the Chief Justice, were notified to have ceased to be judges, and they were put more, and most of them were put under house arrest. The newly appointed Chief Justice and six judges set aside the seven member bench order and validated the provisional constitutional order imposed by General Musharraf. The judges, who were also made dysfunctional, even refused to accept pension because they believed that they were still the judges and had not passed out. There was a countrywide protest by lawyers and civil society against the action taken by General Musharraf. After the general election in February 2007, the constitution was restored and elected government came into power. General Musharraf resigned and the judges were reinstated. Ladies and gentlemen, notwithstanding the periodical periods of deviation from the constitution or suspension of the judiciary, and its cement independence is ensured through various provisions in the constitution. In view of the past experience of abrogation of the constitution was amended, and now there is a specific article to the effect, and I quote, any person who abrogates or subverts or suspends or holds in abeyance or attempts or conspires to abrogate or subvert or suspend or hold in abeyance the constitution by use of force or show of force or by any other unconstitutional means shall be guilty of high treason, unquote. General Musharraf has been the first army chief to be tried under the aforementioned constitutional provision by a special court, which convicted him and sentenced him to death. However, a bench of the Lahore High Court declared the composition of said special court as illegal and set aside the judgments. Appeals against both his conviction and against the judgment of acquittal are pending before the Supreme Court. The Supreme Court of Pakistan has passed through testing times, but those have culminated in institutional vindication. The assertion of judicial independence, the rise of vibrant bar, a vigilant society, and the emergence of independent media would go a long way in strengthening democracy, political institutions, and in ensuring an expanded enforcement of the rule of law. The idealism reflected and the sacrifices made during the movement launched for judicial independence are a testimony to people's faith in the Constitution and its abiding values. As long as this spirit is alive, the Constitution and law shall reign supreme. For, as Eliezer had rightly said, and I quote, liberty lies in the hearts of men and women. When it dies, no constitution, no law, and no court can save it. Unquote. Thank you. תודה לאורח הנכבד מפקיסטן שדיבר איתנו, השופט תסדוק ג'ילני, לשעבר נשיא בית המשפט העליון של פקיסטן. יש לנו חברות וחברים עוד הרצאה אחת לפני שנשמע את ה חבר היקר שלנו, שמעון. וההרצאה האחרונה לערב זה, אני מזמין עכשיו מפרו את הפרופסור דיאגו גרסיה סיאן, הממונה המיוחד של האום על עצמאות השופטים ועורכי הדין ולשעבר שר החוץ של פרו. פרופסור סיאן מפרו, בבקשה. Thank you very much, dear participants and colleagues. I am really glad to be with all of you today, and especially with this activity
in which we are really happy to honor a professor and good friend, Shimon Shetreet. I'm supposed to say something about the independence of the judiciary. That's my function, a special rapporteur on independence of the judiciary, in which the international standards are quite clear for many years already. There are some special elements, of course, in the so-called basic principles on independence of the judiciary adopted in 1985 at the United Nations. Those principles were not the result of a hasty diplomatic negotiation, but reflect the essence of fundamental developments in the international legal community, which produce important proposals and approaches. I mentioned that in my reading at yesterday's opening session. In each of these advances, the fundamental aspect of what would later become the basic principles of independence of justice of 1985 were gradually clarified. I believe that the clearest contributory developments took place in the efforts of lawyers and human rights organizations. There, the fundamental components of rule of law and affirmative respect for fundamental rights were increasingly clarified and concretized in principle guidelines. Although humanity's great advances are the result of collective efforts and decisions, in these advances, the role of a few proactive, innovative, and brilliant individuals is not only important, but also transcendent and crucial. There are people whose presence or absence at certain times and in certain circumstances is decisive in defining the course and content of certain decisions. Today, we celebrate such events, and I thank again for the opportunity to be here with all of you. I feel tremendously honored, not only to be able to participate in this international conference, but also to be with you on the occasion of the 40th anniversary of the Jerusalem First Judicial Independence Conference, and very especially on the 75th anniversary of Professor Shimon Shetreet, an admired jurist and dear friend through whom I have been invited to participate here. I would like to focus my comments now, however, on paying tribute to Professor Shetreet. I do not have to recall here what he has meant and continues to mean as a universal jurist, brilliant jurist providing the world with crucial and innovative legal theories and fantastic contributions with dozens of publications, as it has been recalled today. There are several substantial things that can be mentioned in this regard in honor of Professor Shetreet and his innovative contribution to international law. However, what I want to share with you here are more personal considerations that condense the respect and admiration I feel as a jurist and a scholar for Professor Shetreet in his crucial role in international law. I would like to share with all of you a couple of more personal considerations honoring Professor Shetreet, with whom we had met very few times in life, but whose common and converging paths would seem to express rather a long and sincere friendship. We have met Professor Shetreet twice, and both times in circumstances that highlighted his role as a brilliant jurist and promoter of major developments in human rights standards and human rights law in the world. Some decades ago, when the basic principles had not yet been written, various international meetings were held in which Shimon's voice and presence were prominent and fundamental. One of them was the first World Conference on the Independence of Justice held in Montreal under the leadership of then Chief Justice of Canada, Jules Deschênes. More than 130 jurists representing more than 20 international organizations met there and approved a so-called Universal Declaration on Independence of Justice. I mentioned this conference because it was the first occasion I met Professor Shetreet, although admittedly, it may be easier for me to remember him because of his leading role in the deliberations at that conference. Another personal consideration is more recent. It was in a meeting
I organized as a special rapporteur in Long Island, USA, on judicial independence, which I was able to carry out thanks to the support of the Konrad Adenauer Foundation. I remember that on that occasion, 4 years ago, approximately, in a conversation during our recess, I told him that fortuitous circumstances had prevented me from visiting Israel on two occasions. I mentioned all of this as a pending issue for me, since I had been nurtured from the cradle at my father's home with crucial moments relevant to the creation of the State of Israel. My father was the Peruvian Minister of Foreign Minister in 1947, when at the United Nations in November that year, Resolution 181 was adopted at the General Assembly. At those times, Latin American representation and votes were 35% of the total votes, an organization with far fewer states than today. Peru's diplomacy and leadership were crucial in those days for the result, which gathered most Latin American votes, which at the end of the day meant 40% of the final votes of Resolution 181 at the General Assembly. I return to the Montreal Conference on Independence of Justice, and I mentioned it for three reasons. Because in the Montreal Declaration, which was called Universal Declaration of Independence of Justice, as I had mentioned, it was without doubt a very comprehensive, broad, and solid contribution in terms of concepts of judicial independence, integrity, and the rights of lawyer. The basic principles on the independence of the judiciary of the UN adopted 2 years later, and the basic principles on the role of lawyers and the guidelines on the role of the prosecutors adopted both at the UN in 1990 were a result of complex negotiations, as is the case within the United Nations, and thus reflected only of these developments. But the declaration like the one adopted in Montreal and other declarations in which Professor Shetreet had intervened previously were absolutely crucial for these UN evolutions. Secondly, because one of the jurists who made fundamental contributions, as I was saying, for all this decisive creative process was precisely our respected and beloved Professor Shetreet, who presented in different was incorporated not only in Montreal's final declaration, but in this international declaration, like the Universal Declaration, which served as basis for the instruments adopted at the United Nations. Central to the foundation and development of these principles was the role of Professor Shetreet and the multiple activities carried out several decades by the International Association of Judicial Independence and World Peace, which has had and continues to have the benefit of Professor Shetreet's fundamental guidance. The third reason why I mentioned that important conference in Montreal, full of world-renowned jurists, is a rather personal one. I had the good fortune to participate in it when I was still a very young Peruvian jurist and an enthusiastic defender of human rights, representing the Andean Commission of Jurists, a regional expression for the Andean countries, part of the International Commission of Jurists based in Geneva. The ICJ was one of the organizers of the Montreal Conference and was being led at that time by the British jurist Neil McDermott, and we were struggling in Latin America to build democratic institutions in the Andean countries. At that time, they were Peru, Bolivia, Chile, Colombia, Ecuador, and Venezuela, countries that were still suffering from military dictators or had just emerged one or another or were in the throes of violence. That conference was substantial and gave additional strength to the lengthy processes of establishment of democracy in our Andean countries and institutions, in most of which democracy today prevails. Dear friends and attendees of this conference, much progress has been made in affirming and developing international principles and standards. And much progress has been made in what, as I have been saying, Professor Shetreet's invaluable role, and which we should continue to inspire us to affirm established principles and to continue to defend the independence of judges and lawyers in these challenging times. There are
a couple of issues that arise as some of the priorities in this area that I would like to mention before finishing this presentation. First, the one related to global and transnational corruption and its effects on society and state institutions, including the judiciary in the office of public prosecutors. That is relevant considering their impact on the work of judges and prosecutors, as well as the challenges that it poses given the crucial role assigned to them by the United Nations Convention Against Corruption. Second, the recognition of principles of integrity, correctness, equality, competence, and diligence contained in the Bangalore Principles on Judicial Conduct within the context of the UN Basic Principles of Independence of the Judiciary. Those integrity issues are fundamental for judicial independence and for the crucial role of national judiciaries according to the UN Convention Against Corruption obligations. This means that the UN Basic Principles must be interpreted in conjunction with other international instruments, such as the guidelines of the role of the prosecutors, the Bangalore Principles, and the parameters set by the UN Convention Against Corruption. However, unfortunately, attacks on judges, lawyers, and court officials are today part of an unaccountable situation in which separation of powers is replaced in several places by power concentration, authoritarianism, and human rights violations. And severe contemporary threats to society exist, even in democratic Europe, in countries like Poland or Hungary. It is crucial to strengthen awareness to protect judges and lawyers from the interference of other branches of government, as well from what we can call de facto powers, which deserve special attention by the international community. I have called and continue to call to the international community to further reflect on the impact of the threats that need to ensure judicial accountability and integrity, challenges that judges and prosecutors face, and of course, threats from organized crimes and corruption, which are endangering the most fundamental functions of the judiciary and the legal profession, including the separate prosecutorial operation in safeguarding and defending the rule of law, democracy, and human rights. By seeking impunity, corruption has a devastating effect on society and the judicial system as a whole. For this reason, the UN Convention Against Corruption is a fundamental instrument for the protection of human rights. Dear participant, as I mentioned yesterday in the third session, this month begins what will be my last year as a special rapporteur. My next annual report, being prepared, deals with a matter of endangered lawyers in a context in which there are increasing threats and attacks against the free exercise of the law profession as a way through which independence of justice is directly undermined. Contributions and suggestions would be sincerely appreciated. I would like to finalize thanking again, very sincerely, Shimon Shetreet and the organizing institutions for the invitation to be present at this international conference. Thank you very much. חברות וחברים, מיד נזמין את הפרופסור שמעון שטרית, אבל קודם לכן יש לנו עוד שיר אחד יפה של הזמרת שלנו הערב, הילד כהן, היא תשאיר לנו Time to Say Goodbye, מתוך אלבומו של אנדריה בוצ'לי. הילד, בבקשה. Quando sono solo sogno l'orizzonte mancan le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time
תודה רבה לזמרת הסופרן איילת כהן על כל שירייך, המשך הצלחה. גבירותיי ורבותיי, הגענו עכשיו אל החלק החשוב. אני אתכבד להזמין לבמה את פרופסור שמעון שטרית לדברי תודה ודברי חוכמה. שמעון, בבקשה. מכובדיי כולם, ידידיי וחבריי היקרים, קהל נכבד, אני מודה לכל הדוברים על דברי השבח שהרעיפו עליי, ואני מודה למרצים על הרצאותיהם המלומדות, אני מודה לשרים עומר ברלב ונחמן שי, אני מודה לפרופסור דפנה לוינסון זמיר, לפרופסור היירם צ'ודוש, פרופסור יואב דוטן, השופט אליעזר ריבלין, השופט יוסף אלרון, השופט תסדוק ג'ילני, וכן לפרופסור דייגו גרסיה סיין. תודה מיוחדת לאיילת כהן על השירה הנפלאה ששמענו מפיה. תודה לכולכם על שטרחתם לבוא למושב המיוחד הזה בזמנים המיוחדים האלה. ותודה לכל מי שתרם לארגון הערב הזה, צוות האוניברסיטה, צוות ההפקה, בראשות אהוד אוהד הלוי, מתאם את הכנס, זהב השר, המתרגמים,
ואנשי הטכנולוגיה שדאגו לתקשורת ולשידור ברשתות. נפלה בחלקי זכות גדולה להיות חלק ממוסד אקדמי מהמעלה הראשונה, האוניברסיטה העברית בירושלים והפקולטה למשפטים, ולהיות שותף ועמית עד היום בהוראה ומחקר לחוקרים ומרצים מובילים, כל אחד בתחומו, ועל כך אני גאה ומאושר. זכיתי לתמיכה מהדקנים בפרויקט העצמאות השיפוטית רב ההיקף שניהלתי במשך שנים רבות, וגם בפרויקטים נוספים כמו הספר על הממשלה והרשות המבצעת שהתפרסם לפני מספר שנים. על תמיכה פעילה זו אני אסיר תודה. אני מכיר תודה עמוקה גם לתלמידיי הרבים במשך עשרות בשנים, שחלקם גם היו עוזרי מחקר שלי בפרויקטים הרבים שעשיתי, ובהזדמנות זו ראוי שאזכיר בהכרת תודה גם את הצוות המנהלי בפקולטה שתמיד היה נכון לסייע בכל עניין גדול כקטן. שמחתי וזכיתי לעלות במעלה ההר, מימי הראשונים. מימי הראשונים כילד בטבריה, אל הצמרת האקדמית כאן בירושלים, ובפעילות הבינלאומית, ובמקביל למלא תפקידים ממלכתיים בכנסת, במשלות ישראל ובעיריית ירושלים. בערב הזה אני רוצה להזכיר בהערכה את מוריי בפקולטה למשפטים שלימדוני את חוכמת המשפט לענפיה, ובמיוחד את מורי ורבי פרופסור יצחק קלינגופר, אבי המשפט הציבורי בישראל, שפתח לי בתחילת דרכי את שערי האקדמיה והשפיע על משנתי האקדמית בתחום המשפט הציבורי ובתחום מערכת השפיטה. אזכיר את פרופסור פיליפ קרלנד מאוניברסיטת שיקגו שהנחה אותי בדוקטורט שקיבלתי בטרם מלאו לי 30. אזכיר גם את השופט אלפרד ויטקון ועורך דין גדעון האוזנר, שיצקתי מים על ידיהם כמתמחה למשפטים. כבוד גדול היה לי לפעול לצידם של מנהיגי המדינה ולהכיר היכרות קרובה את ראשי המדינה במשך שנים רבות, במיוחד אציין את המגע הקרוב עם דוד בן גוריון בצעירותי, ראשון לאבות המייסדים של המדינה שהשפיע עליי בצעירותי. אני אזכיר את היכרותי הקרובה עם מנחם בגין ואת עבודתי לצידם של יצחק רבין, שמעון פרס ויבדל לחיים ארוכים אהוד ברק. בערב חשוב זה אני מבקש להודות במיוחד לאהוביי בני משפחתי, רעייתי מיר וילדיי נדב, אילון ודפנה, ונכדיי יאיר ותהל. ולהזכיר באהבה את בני נולד, זכרונו לברכה. אני זוכר בהכרת תודה ובאהבה את הוריי, את אמי אישה, אישה צדקת. נבונה. וטובת לב שגידלה במסירות 11 בנים ובנות בתנאים המאתגרים של ראשית ימי המדינה, ואת אבי יחיה, תלמיד חכם, שליח ציבור. שניהם היו ציונים מסורים, חלוצים חדשים שעלו לארץ ב-49 ותרמו לבניין המדינה בשנים המכוננות שלה. בערב זה לא אאריך יותר ורק אומר כמה דברים מהותיים מעבר לדברי התודה. אני מבקש לציין כי אנו נמצאים בעיצומה של תקופה מאתגרת לרשות השופטת הנאבקת לשמור על אמון הציבור, מלא תפקיד מרכזי, שמירה על זכויות האדם, שלטון החוק, דמוקרטיה ומנהל תקין.
הרשות השופטת צריכה לנווט את דרכה בזהירות. אני ניסחתי את המודל לזהירות הרשות השופטת על ידי הביטוי קיול מדויק של קווי התיחום בין הרשויות עוד בשנת 1994 בספרי Justice in Israel, וחזרתי על כך בספרי על השפיטה בשנת 2004. למרבה הצער, קרן האשראי השיפוטית לפני עשורים הייתה בהיקף מאוד גדול, האמון היה לפי הסקרים בערך 82%. הקרן הזאת אפשרה לבית המשפט למלא תפקיד פעיל בחברה הישראלית בכל התחומים. הקרן הזאת הצטמצמה ונשחקה, והדבר מתבטא בסקרים המראים ירידה כמעט כמחצית באמון הציבור בבתי המשפט. בנוסף לאתגר הגדול הזה של אובדן האמון, בתי המשפט חייבים לפעול להבטיח יעילות של התהליכים המשפטיים ולעשיית הצדק בהגינות ובשקיפות. כמו כן, ניצבים בפני המערכת של המשפט אתגרים גדולים בתחום הדיגיטציה של השפיטה וההליכים המשפטיים. אני מקווה שרשות השופטת, בסיוע הרשויות האחרות, יוכלו לעמוד בהתמודדות באתגרים הללו. אני מדלג על 5 עמודים רק כדי לצטט לכם פסוק אחד מדבריו של מנחם בגין על עליונות המשפט, וזה מאוד רלוונטי כדי להגיד שמנהיגי האומה, גם מהצד הימני וגם מהצד השמאלי, תמכו לחלוטין בעליונות המשפט. מנחם בגין כתב ב-1951 במאמר השקפת חיים והשקפה לאומית, עליונות המשפט התבטא בכך שלחבר השופטים בלתי תלויים תוענק לא רק הסמכות לקבוע במקרה של תלונה או חוקיותה או צדקה של פקודה או תקנה אדמיניסטרטיבית מטעם מוסדות, אלא גם הסמכות לחרוץ משפט. וגם דוד בן גוריון תמך בנושא של עצמאות שיפוטית, וזכורה התנגדותו לכך שבפרשת לבון תמסר הכרעה לוועדת שרים. אני רוצה בסיום להודות לאוניברסיטה העברית, לפקולטה למשפטים, לדקנית פרופסור דפנה לוינסון, לאוניברסיטת קלרמונט מקינה ונשיאה פרופסור היירם צ'ודוש, ללשכת עורכי הדין בראשות אבי חימי, לחברי הארגון הבינלאומי לעצמאות שיפוטית. אני מביע תודה מיוחדת לצוות ההפקה בראשות אוהד הלוי, לצוות הארגוני שסייע בהכנת הכנס, ואני מבקש להזכיר את מתאמת הכנס שוב, זהב השר והצוות המנהלי האחראי על אולם הסנאט, וכן לעוזרים ולעוזרות שלקחו חלק בהכנת הכנס ומסמכי הוועידה, ולדוברים ולאורחים מהארץ ומחול, ואני מודה לכולכם שטרחתם לבוא. תודה רבה. תודה לפרופסור שמעון שטרית, הילד מטבריה ששמח את כולנו. קהל נכבד, תם המושב המיוחד לציון 40 שנות פעילות למען עצמאות השופטים. ברכות חמות לשמעון שטרית במלאת 75 שנה. צאתכם לשלום. ערב טוב מירושלים.